שבת החודש, חתונה של מתניה מרדכי ביטון הראל, כפר פינס. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. כל העם הארץ יהיו אל התרומה הזאת לנשיא בישראל, ועל הנשיא יהיה העולות והמנחה והנסך בחגים ובחודשים ובשבתות בכל מועדי בית ישראל. הוא יעשה את החטאת ואת המנחה ואת העולה ואת השלמים לכפר בעד בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, בראשון באחד לחודש תיקח פר בן בקר תמים וחיטאת את המקדש, ולקח הכהן מדם החטאת ונתן אל מזוזת הבית ואל 4 פינות העזרה על המזבח ועל מזוזת שערי חצר הפנימית. וכן תעשה ב7 בחודש מאיש שוגה ומפתי, וכיפרתם את הבית בראשון ב14 יום לחודש יהיה לכם הפסח, חג שבועות ימים, מצות יאכל. ועשה הנשיא ביום ההוא בעדו ובעד כל עם הארץ פר חטאת, ו7 ימי חג יעשה עולה לאדוני, 7 פרים ו7 אלים תמימים ליום 7 הימים, וחטאת סרזים ליום, ומנחה אפל הפר ואפל האיל יעשה, ושמן הין לאפר. ב15 יום לחודש בחג יעשה, כאלה 7 ימים, כחטאת כעולה וכמנחה וכשמן. כה אמר אדוני אלוהים, שער החצר הפנימית הפונה קדים יהיה סגור 6 ימי המעשה, וביום השבת ייפתח, וביום החודש ייפתח. ובא הנשיא דרך אולם השער מחוץ, ועמד על מזוזת השער, ועשו הכהנים את עולתו ואת שלמיו, והשתחווה על מפתן השער ויצא, והשער לא ייסגר עד הערב. והשתחוו עם הארץ פתח השער ההוא בשבתות ובחודשים לפני אדוני. והעולה אשר יקריב הנשיא לאדוני ביום השבת 6 כבשים תמימים ועיר תמים, ומנחה אפליים, ולכבשים מנחה מתת ידו, ושמן הין לאפר. וביום החודש פר בן בקר תמימים, ו6 כבשים,
והייתם עמי יהיו, ואפעל הפר, ואפעל העין יעשה מנחה, ולכבשים כאשר תשיג ידו, ושמן הין לאפר. ובבוא הנשיא דרך אולם השער יבוא, ובדרכו יצא, ובבואם הארץ לפני אדוני במועדים הבא, דרך שער צפון להשתחוות, יצא דרך שער נגב, והבא דרך שער נגב, יצא דרך שער צפונה, לא ישוב דרך השער אשר בא בו, כי ניחחו יצא. והנשיא בתוכם ובבואם יבוא, ובצאתם יצאו, ובחגים ובמועדים תהיה המנחה, אפעל הפר ואפעל העין, ולכבשים מטת ידו, ושמן הין לאפר. וכי יעשה הנשיא נדבה עולה ושלמים, נדבה לאדוני, ופתח לו את השער הפונה קדים, ועשה את עולתו ואת שלמיו, כאשר יעשה ביום השבת, ויצא וסגר את השער אחרי צאתו, וכבש בשנתו תמיד תעשה עולה ליום לאדוני, בבוקר תעשה אותו, ומנחה תעשה עליו, בבוקר שישית אפר, ושמן שלישית אין לרוס את הסולת, מנחה לאדוני חוקות עולם תמיד. ועשו את הכבש ואת המנחה ואת השמן בבוקר עולת תמיד. כה אמר אדוני אלוהים, כי ייתן הנשיא מתנה לאיש מבניו, נחלתו היא לבניו תהיה, אחוזתם היא בנחלה. וכי ייתן מתנה מנחלתו לאחד מעבדיו, והייתה לו עד שנת הדרור, ושבת לנשיא, אך נחלתו בניו להם תהיה. ולא ייקח הנשיא מנחלת העם להון אותם מאחוזתם, מאחוזתו ינחיל את בניו, למען אשר לא יפוצו עמי איש מאחוזתו. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולם נמצא בכל הדורות, האל הנאמן אמר ועושה, המדבר ומקיים ככל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמן דבריך, ודבר אחד מדבריך יכול לשוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. וכן הלאה ממשיך את הברכות עד מקדש השבת, אמן.